להתבונן בסייעתא דשמיא, בעניין של אחת שאלתי מאת השם, מאת השם אותה בקש. כבר דיברנו בעניין של התיקון של המלכות, וצריך להבין ודאי את ההבחנות, הדקות, לא רק העניין שקשור לכוונה לעניין של הפתקים ולעניין של החתימה, חותם פנימי, חותם חיצון, שזה רק ביטוי אחד של של התיקון של המלכות. החותם חיצון זה של המלכות. זאת אומרת, בשעה שהרי היא השורש לכל הענפים, דהיינו למלאכים ולנשמות, והיא המקבלת את כל הציווי בדבר אדוני השם נעשו, זה דבר השם, זה המלכות, לכן היא מקבלת משם, ואחר כך היא ממשיכה. אמנם ביום כיפור, כמו שכותב הארי, רבנו הארי, שכל העניין של מה שהולך להיות בשנה הבאה נעשה פנימה, בפנים, נעשה בתוך בקודש קודשים, מה שנקרא בתוך האימא ההילאה. וגם אם באמת מדובר במלכות, אלא מלכות עולה למדרגה של אימא, ושם נעשית כביכול נעשים הגזרות כולם, כלומר מה הולך לצאת, כמו מה שהולך לצאת מן הרחם. אז מה שיוצא מן הרחם זה בעצם זה כל המאורעות של הזמן, זה כל הנמצאים שעתידים להיות בשנה, זה כל התיקונים צריכים להיות והחסרונות שצריכים להיות באותה השנה לצורך התיקון הגדול. אמנם כל זה נעשה פנימה, ואחר כך, אחרי סוכות, אחרי השבעה ימים של סוכות, אז בשנה הרבה ביום האחרון, אז נעשה החותם חיתון, כאילו עכשיו מסתיים כל עולם האצילות ונמשכים עכשיו לעולם הבריאה, שעד עכשיו כל המהלך היה למעלה, הרבה רק למעלה. וכאילו גם התוספת הזאת של הבניין בעצמו נגמר בכיפור, אז מה שנעשה בפנים, אז צריך לצאת לחוצה, אז צריך להיות באמת ביום כיפור בנעילה עצמה. אלא כאילו הנעילה נחלקה לשניים, נעילה אחת פנימה, זאת אומרת סגרו למעלה מה שהולך להיות בחוץ, אבל באמת לא נמשך הציווי והגזרות לא נמשכים עד לאושנה הבא. ואומר הארי, באמת כמה גם הרמח"ל כותב זה בקיצור הכוונות, וזה באמת יש עוד יום אחר עד שמיני עצרת, שם עצור, זהו נעצרה, ששם באמת המלכות עוצרת, ושם מתגלית כוחה ותפקידה. אבל אנחנו מחכים לסיום האמיתי, שהסיום האמיתי זה הסיום של התורה. אבל גם עכשיו זה סיום, גם עכשיו זה בחינת של סיום, של שבעת ימים יתחת עמו. בשמיני ירצה, אז זהו, אז אחרי השבעה, אז זה הסוף. על כל פנים, כל זה ממש בדברי רבנו הארי, ואחר כך כל מפרשים, כל אחד, איך היא... אפשר קצת להוריד? להוריד, שירדו לבטה. אז אם כן, המהלך הזה בעצם שנקרא הדין או הגזרה שעוברת, מה שנקרא פתקים, שעוברים עכשיו מהשכינה אל המלאכים. גיבורי כוח עושה דברו. דברו זה המלכות וגיבורי כוח זה המלאכים, שהם מקיימים את כל מה שעומד להיות. אז יש מלאכים על הכל, על כל, על כל דבר ודבר בעולם הזה, לא רק על נבראים, אלא על כל נמצא ונמצא וכל. יש מלאך. אני אומר, זה בעצם, זה הכיתה א', זה הפשט, ולא יודע, בשום מה באמת נתפס רק הנקודה הזאת, נתפס רק הנקודה הזאת, וזה באמת האדם. אנחנו בעצם דואגים רק מה שעומד להגיע אלינו, לנו.
ולכן הדבר האמיתי ומה שנתקן בעת הזו נעלם, ותופסים רק את העניין של האם יש צל או אין צל, האם יצלם, האם נתקיים, לא נתקיים. וכבר דיברנו על זה כבר בראש השנה, שעל הרוב באמת לא רואים את המלכות, כן? את הגילוי של המלכות, את הבניין של המלכות, את התיקון של הבריאה, וידע כל פעול כי אתה פעל טוב, ומין כל יצוקי אתה יצר טוב. אלא שבמה נתפסים? יום הדין, מה הולך להיות לאדם באותה השנה? ובוודאי שגם עכשיו, גם כן בשנה הבאה, זה עוד אותו, כמו שאומר השערי אורה, אותו, אנחנו עושים אותו חטא, אותה טעות, הכוונה שנתקעים בעניין של הדין. ואם באמת יום הדין הוא כן קיים, אבל כמו שאמרנו, מה שנגזר על האדם, זה החיים העליונים, זה החיים של קדושה. זה לא החיים הפיזיים, החיים הפיזיים באמת זה סוג אחר של גזירה בני חיים ומזונים, לא בזכות התריה מילתא. אבל איזה סוג של חיים יהיה לך, זה כן תלוי בך. האם באמת אתה תהיה מודע וקרוב אל הקדוש ברוך הוא וחי את הדבקות וקיימך מקור חיים, או לא חי בהמה, גם הרשע יתקיים כל השנה כולה והרבה שנים עד שעשית את התיקון שלו. הוא לא כל מי שמת הוא רשע, כמו שאומר הרמב"ן בעצמו, שאי אפשר באמת למצוא באמת שאדם שמת שאינו רשע, ואדם שחי שאינו צדיק. כלומר, כל מי שחי צריך להיות צדיק, שהרי נגזרים למיטה או נגזרים לחיים. ספר הצדיקים זה ספר החיים. אם כן הוא חי, אז הוא צדיק, ואם הוא מת, הוא רשע, בחטאו הוא יומת. ודאי שזה באמת, זה לא נכון לפי כל המקובלים, וכבר כתבנו ודיברנו והדברים הם ברורים באמת, שמדובר על החיים של קדושה. החיים של קדושה, זאת אומרת שהוא גוזר בראש השנה, זוכרים לחיים, שאנחנו נהיה בזיכרון הזה, בדעת הזו, בחוכמה הזו, בבינה הזו, אבינו מלכנו. אנחנו רוצים להיות במודעות הזו, בידיעה העצומה הזאת שיש לנו תפקיד בתיקון של העולם, בתיקון של מלכותו יתברך. דוד המלך אמר, כל עיתותיי, העיתים שלי נמצאים בידיך. יש אדם שבאמת יש לו את הזמן, זמן של הקרבה, הזמן של העבודה, בזמן התפילה, בזמן הלימוד התורה, בזמן המצווה, אז הוא זוכר. אבל ודאי שהיות שאנחנו לא יודעים איך להתנהג עם הקדוש ברוך הוא, אז ירבה לנו תורה ומצוות. אז יש לנו מצוות בכל שלב בחיים, כמעט בכל דבר. אבל באמת, צריך שכל עיתותיי וכל שביתי השם לנהי תמיד. דוד המלך, הוא לא רק גילה שנונסטופ, הכוונה, במשך כל הזמן, הוא נמצא בדבקות של הקדוש ברוך הוא, אלא שהוא מבין עוד עניין אחד גדול שאני רוצה לדבר עליו, זה המעבר של חצות. זאת אומרת, העניין של, כמו שכותב הרמח"ל בדרך השם, אולם תיקון חצי הלילה האחרונה, דוד נזדרז בו. כמו שאמר, חצות לילה אקום להודות לך. והוא המשלים עם האבות תיקונם של ישראל. אז האבות תיקנו חלק מהזמן. אז הבוקר, שחרית, זה אברהם אבינו, יצחק, זה... אני מתכוון כאן בעבודה. ודוד המלך, שהוא משלים את המרכבה, שהוא הפינה הרביעית, גם שיש גם כן משה ואהרון, אבל נכללים ביעקב, בגלל שהתפארת כוללת את הנצע ועוד, שהם משה ואהרון. אלא שזה בחינות בפני, כל בחינה בפני עצמה, אבל שניהם נכללים בתפארת. ויכול להיות שגם השלמתם זה על ידי היסוד, ולכן יש רק ארבע פינות המרכבה, אברהם, יצחק, יעקב, ו...
דוד. ודוד הוא המשלים את כל התיקון של עם ישראל. ודאי שכולה, כל אחד יש לו את החלק שלו, אבל מהו התיקון שלו? התיקון שלו זה דווקא בחלק ששולט הרע. הרמח"ל בעצמו מביא את הארי בדרך השם, שאומר באמת שהלילה זה השליטה של החיצונים. זה החלק הראשון. החלק השני זה כבר עשינו ברכות השחר. לפי הארי כבר עשינו ברכות השחר. אני נותן עשרי בינה, זה לא בבוקר המוקדם, זה לא השמורת שנייה, אלא בחצות. מיד אחרי חצות, אז זה כבר התחיל. מתנוצץ. אז דוד המלך הוא נמצא כאן, נמצא במעבר הזה בין הלילה לבין היום. והנקודה הזו של חצות כבר, אנחנו שומעים עליה כבר מחצות הלילה, כבר בזמן מצרים, כן, ששם הוא היכה דווקא את הבכורות. שיש בנקודה של חצות, או לפני הנקודה של חצות, אז הכוחות כביכול של כל מה שעומד לסתום, לכפור, בפמליה דילה, בהשגחה העליונה, אז באמת זה לפני שהם נגמרים, כמו עוברים, בגלל שיש להם תפקיד, והתפקיד זה אסתר אסתיר פניהם, זה הכבור שמסתיר את פניו. אבל הם הביטוי של אותו האסתר. הם הביטוי של אותו הזה. כמו שהוא מגלגל זכות אל זכאי הזה, הוא מגלגל גם כן את התופעה הזו שנקראת האסתר פנים. זאת אומרת, שאנשים לא יודעים מי עשה את זה. וזה הבכורות של הקליפה. הבכור, אז בקליפה יש ראש ויש אמצע ויש סוף. אז יש מה שנקרא קטנים, רשעים קטנים, אבל יש הגדולים. והגדולים זה מה שדוד המלך חיפש, את אלה באמת שמדבר נגד מלאכים. את אותם מלאכים כביכול ששולטים בעולם, וכל מטרתם להראות את הכוח של הטבע, את הכוח שבעצם של כל מה שנקרא חיצוניות. בכתב יד של הרב שמואל ויטל, שמביא אותו רשש, שאין לנו באמת את הרשש מביא בכוונות של חצות, שככה הוא כותב, ירצה בעיניך השם אלוקינו לעודנו שימשך מן האינסוף ברוך הוא. ועל זה כותב בן ישחי בדעת ותבונה בפרק הראשון, הנך רואה הבקשה. הוא כותב שם באמת ש באמת זה הישר, זה לא כתוב אצלנו בשאר הכוונות, שנמשך מן האינסוף. הנך רואה בקשה היא בשם הוויה, ואומרים שימשך מן האינסוף. והפלגה דשם הוויה בסתם הוא בזה. כי אנחנו מכוונים בשם הוויה בקול ודיבור, שהוא שילוב הוויה עדנות. הנה כבר אמרנו שהכל נכלל בהנהגה הזו שנקראת זעירה פין הכוונה, בקודשה בריחו. אבל יש הערה אחת, שהיא בעצם שדוד מלך ישראל חי וקיים. זאת אומרת, שהיא מבחינת הנצחיות, לא מבחינת הזמן. בנקודת חצות זה לא עניין, זה לא זמן. זה לא זמן שאתה אומר, הנה אנחנו עוברים מחלק הראשון לחלק השני. אלא דווקא כאן, בנקודה הזו. בנקודה הזו, כביכול, שרק הקדוש ברוך הוא יודע, אנחנו פחות או יותר יודעים לחלק את הלילה לשניים, או ב-12 שעות ראשונות, 12 שעות שניות, מה שנקרא החשבון האסטרונומי, הכוונה לפי הלבנה, השמש ביחד, לפי המערכת הזו. אבל המערכת הזו היא בעצם, היא שבורה. זאת אומרת, השמש והריח הם שתי אופנים של הדרך של העולם בהנהגה של בני אדם. ובאמת תיקון חצות, מהו? זה החצות הזו, שדרך אגב, מה שאומר גם הארי, ששם נעשה חותם.
שבחצות הראשון הזה, אבל תיקון חצות, זה הנוגבה, זה הלילה, זה החלק שנקרא של הנוגבה, דווקא עניין של החושך. אבל יש האור הזה שבתוך החושך, דווקא בעניין של החושך, בשעה שהנוגבה, הוא בשעה שכל אדם, כן, מצפה או תלוי במישהו אחר, אז הוא בחושך, הוא נמצא באסתר, בגלל שהוא באמת בציפייה לקבל. אז כל ימינו פנו בברתך. אבל דוד המלך, שהוא בבחינה הזו של הנוגבה, אז הוא באמת חצות לילה עקום, שדווקא הוא מגלה לנו שהלילה זה לא כל הלילה שיש האסתר, אלא דקה בחצות, אז אנחנו עוברים קודם כל אל השחר, זה כבר הבוקר, זה אור השחר, אבל יתרה מזו, אלא שפה באמת נמצא המעבר, פה נמצא המעבר. המעבר בעצם מה קורה לבנה? תרדי ותשמשי למעבר בין העליונים לבין התחתונים. תבינו שהמלכות אין לה מה לעשות, אין מה למלוך בעולם האלוקות. בעולם האלוקות כולו אור, והיא מדרגה אחרונה. היא מדרגה אחרונה, ולא שייך בה למלוך כביכול או לגלות בחילה מסוימת. דיינו מלכות הכוונה שאתה מורה על, על, על כוח בפני עצמו, ששולט. אז לכי ומעטי את עצמך, זאת אומרת, לרדת. היא צריכה לרדת לעולם הבריאה. ואז היא שולטת על הכיסא, שולטת על המלאכים, ושולטת על הנשמות. היא לא שולטת על הנשמות, הנשמות זה הבנים שלה, בנים התל המקום. אבל המלאכים כן. הם מקיימים את המצוות המלך, אומר הרמח"ל בקלה בדוחמה, בפתח האחרון, אבל הנשמות עושים את העבודה בבחירה. המלאכים אליהם בחירה, ואז מקבלים את הציווי. דבר המלך, גיבורי כוח, עושה דברו. הרי גם אנחנו אומרים נעשה ונשמע, כן, גם הנשמות שישראל נעשה ונשמע. אבל באמת, אנחנו מקיימים את זה בבחירה, ברצון, באהבה. אם לא, זה לא שווה כלום. יקבור שלום מלאכים לעשות את מה שהוא רוצה, כולל הפתקים. אבל הנשמות, זה דרך אחרת של עבודה. אם זה באמת רק להיות טמבל ולהיות עבד, ותעשה, אם לא אני ארוג אותך, אז עשה לנו כבר את זה בהר כגיגית. דוד המלך, הוא בא לגלות את הדרך אחרת, את הדרך הזו של האהבה, את הדרך הזו של הריקוד, את הדרך הזו של השירה, את הזמרה. שזה לא ראינו, לא אצל אבות, לא אצל אף אחד. הוא חידש את כל המלך. אבל מה הקשר בין המהות הזו, הכוונה, הדרך הזו של האהבה, לדרך הזה של האבות, שכולל את משה רבנו, וגם את יוסף, את אלוקים אני יראה. כלומר, שהיראה, ודאי שזה היסוד והבסיס של כל עבודה. אם אין יראה, אין אהבה. שראשית חוכמה זה היראה. אהבה זה בא אחר כך, אבל אם אין יראה, אז זה טמבל, זה סתם הוא משחק אותה. אבל צריך את היראה שקודמת. ולכן כל האושפיזי שבאים לפני כן. אבל דוד המלך הוא התכלית. הוא התכלית שאשר אדם אשר אדוני לא יחשוב לו עוון, ואין ברוחו רמייה. שהרי הוא מבקש מהכיפור שלא יסתכל. זה שלא יסתכל. האמת שלא יהסתר פנים איתו. אם תסתיר פניך רגע, אז אני אמות. וגם כי יראה בגץ המוות, ששם באמת יש האסתר, ששם יש שליטה של המוות, לא יראה, כי אתה עימדי שגם שם אתה נמצא. השליטה הזו של האינסוף, זאת אומרת שאין שינויים, וזהו כל עיתותיי, שזמן שיש עת, יש בוקר, יש צהריים, יש ערב, ובבוקר יש שעה ראשונה, שעה שנייה, שעה שלישית, קדת שמע, אבל אצל הקדוש, הוא אדם שאוהב ועובד את השם,
בעצם אין הבדל. גם האכילה שלו, כמו שקודם זה שרים, וגם השינה שלו, גם השינה שלו היא בגדר של עבודה. ואין הבדל בין אחת תפילין לבין אכילה, לבין ברכת המזון. אין שום הבדל אצלו. זה תמיד מוכין. תמיד מוצא בדבקות. וגם השינה שלו. יעקב, אם, כמו שקודם זה שרים, זה הסוג של הטהור. הטהור, אם היה יכול לא לישון, אז הוא לא היה יושן. אם היה יכול לא לאכול, אז לא היה אוכל. והיה יותר טוב. אומר הרמח"ל, וזה הבדל בין הטהור לבין הקדוש. הטהור הוא ביראה כל הזמן, ולכן הוא אפילו אם לא יכול להתחתן, לא יכול להתחתן, אז לא יהיה מתחתן. אבל היות שיש מצווה בכל זאת, יש שם מצווה, אז הוא מתחתן. כמו שמביא שם, ככפרו שד. אבל הוא עושה מעשה כמו ש... כאילו כפה עליהם על כגיגית. זה יראה. אבל יכול להיות גם בתוך היראת הרוממות. כלומר, זה לא יראת העונש. לא על זה מדברים בכלל. על יראת הרוממות, שהוא יראה מן הכבוד. אבל הוא לא רוצה לעשות משהו שלא ראוי. אבל מה זה אכילה? מה זה שתייה? מה זה ריקוד? זה הבלים של העולם הזה. איך אתה מחלק עוגות וכו'? מה, אתה אדמור? כן, אז דוד המלך, הוא בא לגלות כאן המעשים הגשמיים. עד שהמעשים, אבל מדובר כאן במהלך ארוך, עד שמגיעים אל הקדושה, עד שמעשיו הגשמיים כאילו מתהלך בארץ החיים. בגן עדן אין עוגות, ואין שתייה אפילו, אין אכילה ואין שתייה, ואין גם זיווג. אז אין לך בעיה. אבל בעולם הזה, כן, יש השליטה על האכילה והשתייה והשינה והזיבו וכו' של הכוחות החיצוניים. והכוחות האלה באמת יכולים... זה הסתר. הרמח"ל מסביר את זה באופן יותר עמוק. הוא אומר שבעצם כל הגשמיות כולה, כולל הגוף של האדם, הוא נולד מן ההסתר פנים. ההסתר פנים ממנו נמשך הגשמיות, ומן הגילוי פנים נמשך את הנשמה בלבד. נשמה ולמעלה עדינו, המלאכים גם כן, מבחינה מסוימת, המלאכים של הבריאה. אבל ההסתר פנים, מי גורם להסתר פנים, והשינויים של הזמן כולם, זה הלבנה. אם לא השמש היה מאיר כל הזמן, ואם השמש מאיר כל הזמן, אז גם לא היה גם חורף ולא קיץ וכו'. אבל זה גם יהיה אפשר. איך לתקן את הלבנה הזו, איך לתקן את רחל הזו, את לאה, בלי ליפול, בלי לרדת למדרגות הקטנות. איך אפשר, בקיצור, להיות בבחינה הזו של בגשמיות בחומר, זאת אומרת, בכל התולדות האלה של הנוגבה, של הלבנה, ובכל זאת להישאר במדרגה הזו של הדבקות, במדרגה הזאת של הקדושה. באמת זה מה שאנחנו עושים בלילה הזו. וזה אולי כל הקשר בין החותם פנימי לחותם חיצון, שהרי כאן יש שתי עולמות. יש מה שקרה בקודש הקודשים, דיינו בעולם האלוקות, בין ראש השנה ליום כיפור, ואחר כך יש דירה בתחתונים, ויש סוכה, ויש כאן מי... מקדש, כמו בית המקדש, ואז יש שם שחה כביכול, גם באכילה וגם בשתייה, ואז אנחנו מכינים את המהלך הזה של אכילה, שתייה ושינה, כן? זה עיקר הדברים. ומכאן, מהסוכה, אז הולכים אחר כך אל החוץ. זאת אומרת, לזמן שלנו, לזמן של בראשית בר אלוקים, ולכל החול. אבל לפני כן, לפני שהולכים לחול, אז בואו נעשה גשמיות קודש. בואו נהפוך את הגשמיות לעבודה. שהאכילה והשתייה וכל דבר שבאמת האדם נהנה ממנו, וגם אם הוא יכול ללכת, גם ילך בסוכה. אבל ודאי שזה מדובר כאן למען ידעו דורותיכם, שזה עניין של דעת, שהאדם יכול לאכול, לשתות ולשתון, וכבו לא כך פולטו. אבל ודאי שגם אם זה כבוקר פרוטו, ודאי שעשה רושם שהישיבה בסוכה כמו שהיא בבית המקדש,
היא עושה רושם בתכונה הזו של המעבר בין הרוחניות לקדוש. בגלל שראש השנה וכיפור, זה הכל זה קדוש. זה עניין של קדוש, זה עניין של... זה רק צדיקים נמצאים שם. אז נותן לך אפשרות להיות צדיק, כן? בקלות, הכוונה לידי יום כיפור. שכמו שכתב בדרך השם, שביום ההוא עוזר ומסייע שבקלות האדם יכול לחתם בספר הצדיקים. אבל בכל זאת, הנה, יש כאלה שלא נחתמו בספר הצדיקים. זה לא בנונים שלא עברו. הרי הצדיקים זה לאלתר בראש השנה. אז כיפור לא עזר. אדם שנגזר עליו מיטה, אז שילך לגלות. והסוכה זה הגלות, שאדם יוצא מביתו והולך לסוכה. אבל גם כשאתה הולך לבית הכנסת, אז הוא הולך גם כן. זה גם כן ההליכה הזו, זה גם כן גלות מסוימת. והולך עם השכינה, להתדבק עם השכינה. ולא נשאר מתפלל בביתו, או בחנייה, כן? אלא הוא יוצא. הוא יוצא. אז אדם שיוצא לסוכה, גם נגזר עליו מיטה. זאת אומרת, ניתוק, הסתר פנים, זה מיטה. זה לא שיקברו אותו, לא. יכול להיות שיחיה כל השנה, אבל הוא נקרא מת, בגלל שרשעים בחייהם נקראים מתים, והוא מת. אבל על ידי הסוכה, אז יש משהו, אפשרות כאילו כזו ש... כמו גלגל הצלה כזה. וזה המשנה תורה, זה ספר דברים. שלא קיבלנו את התורה בפעם ראשונה, או לא הסכלנו לקבל אותה, ועגל הזהב גילה באמת מה הייתה דעתנו ב... או המצב הרוח שלנו במתן תורה, ותהינו, אז עכשיו ביום כיפור, אז חוזר, הנה, יחזיר אותם ונכנסו שוב תחת החופה ושוב תחת הברית. אבל פה, כמו שהגר"א מביא, שאחרי שירד משה, אז הוא צווה על המשכן. כלומר, מיד אחרי שירד ביום הכיפורים, למחרת האמת, ו... נמחלו אבונותיהם, וצובה למשכן. וצריך להבין באמת את הקשר הזה בין הסוכה, משכן, ולמחורתו של יום כיפור. שהרי בעצם אתה יכול לחיות את כיפור בבחינת טענית, ובסיגוף. זה לא בעיה. כל אדם שעושה טענית, גם עכשיו יעשה יומיים, שלושה ימים של טענית, יראה את הזיכוך, ולא יסתכל ויראה. אבל החוכמה היא לחיות בגשמיות, ולהישאר דבוק עם השם יתברך. וזה בעצם דוד המלך. דוד המלך כשהוא רואה צאן, או נמצא נגד גוליית, או נמצא עם בת שבע, ונמצא בכל המהלכים שלו, בכל שלב ושלב, הוא היה חי את אותה קדושה. אבל האם זה, המצב הזה, מראה כביכול ש... או שאדם לא מבין מה זה רוחניות, שצריכה פרישות, הבדלה, נסירה, בינה להבדיל בין קודש לחול, או הוא לא מבין את החול, מה הוא. יש כאן נקודה של החיבור. יש כאן הנקודה של החיבור שדווקא בראש שנה כיפור עסקנו בו. למי שלמד ושמע אותנו, אז... במה עסקנו? בנסירה. זאת אומרת שהמציאות עכשיו הולכת להתנתק. מציאות שנה הבאה. כל שנה הבאה היא הייתה במחשבה שלו, היום הרת עולם, והולכת ונבנית בעשרה מדרגות, עשרה קומות, וזה מראש שנה ועד כיפור. אז זהו, צריך לצאת עכשיו. לא. אלא היא לא יוצאת. במקום, אז הולכת לסוכה. תחת אימה, תחת הצפילה דממנותה. ולפני שנקבעים מסמרות, הכוונה איך תהיה המציאות של שנה הבאה, אז עוברים מעבר כזה, שמאברהם אבינו, יצחק, יעקב, משה ואהרן יוסף, ודוד, שבעת ימים יהיה תחת אמו, ובשמני ירצה קורבן אל השם. אתם שבעת ימים, אז באמת לא מקבלים עוד את הסטארטד, אל תתחיל את השנה. תתעכב עוד. בוא נתחיל בראשית, מיד אחרי כיפור. הנה, מתחיל הזמן עכשיו. לא מתחיל הזמן. כל זה עוד תיקונים, ועד עכשיו זה עוד תיקונים
עד שמגיעים לבזות הברכה. אז גם משה רבנו יש לו את המעבר הזה, אבל דוד המלך כל יום היה משה רבנו בהר נבו או בערבות מואב יותר נכון. זאת אומרת, מה שחווה משה רבנו במעבר שלו, במעבר שלו לפני שיפרד מעם ישראל ולא נפרד לגמרי, שהרי הוא הלך עם הנשמות העשוקות, כך אומר בתיקוני זוהר, והכוונה לנשמות אלה שאלה עם עולם הבא, שאלה שבאמת שנפרדו וירדו, והוא עוסק איתם עד לרומם אותם, וזה העסק שלו, עד שיקומו כולם לתחיית המתים. דוד המלך, זה היה העסק שלו. רבי שמעון ברוך חי, זה היה העסק שלו בחייו. גם רבי שמעון הכניס את כל הנשמות של העולם, של עם ישראל, כן? הכניס אותם לזוהר הקדוש. הכניס אותם לזוהר. הכוונה שיהיה להם גם כן עתיד. שיהיה להם גם כן מעבר הזה. ומה זה הגואל? הגואל הוא גואל את כולם. הוא לא אומר, אתה ניגל, אתה לא ניגל. הוא בא לגאול את כולם. עד שמיכל, בת צדיק, כן? שאול. יש את איזה מין מלך זה? שיש לו עסק עם מי? עם החיצוניות. עם אלה באמת שנמצאים כמו הוא. זאת אומרת, במדרגה הכי שפלה. וגם הירידה, כמו שאומר האריז"ל, של דוד המלך, במדרגה של נפש דוד, כמו סדום, כמו מצאתי את דוד עבדי, דנו במדרגה הכי נמוכה, מצאתי דוד עבדי, ומשם יש ההתרוממות הזו של כל, לא רק של עם ישראל, אלא של העולם כולו. ואם באמת בתורה כתוב לב או מואבי, אבל לא מואבית. כלומר שבמדרגה הזו של הכי נמוכה, אז גם בחלק הזה של נבראים, הכי שפל שיכול להיות, אז גם בשם יש ניצוץ אחד שדוד המלך פגש בכל המעלה שלו והוציא ועלה את הכל. זה בעצם הסוד של האינסוף בזמן. כל שכל סביל דה, אבל בתהילים רבה, במדרש תהילים, כתוב אחת, שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. רבי אבא בקנה אמר, מלכות שאל. אתה מוצא דוד שאל אחת, ושלמה שאל שתיים, שנאמר שתיים שאלתי ממתך. אמר רבי ישמעאל, שאלה אחת היא, גם אצל שלמה וגם אצל דוד, שביקשו את המלכות על העולם כולו. שכל המלאכים, המלאכים וכל, שכולם ישמעו אל הקדוש ברוך הוא, את הקול של סיני. אחת שאלתי, אמר רבי ישמעאל, על החותם שאל. יש חותם, מה זה חותם? חותם זה חיבור. במקום נסירה, הכוונה להפריד, את השמיים והארץ, במקום להפריד את עולם הצילות ועולם הבריאה, במקום להפריד את הרוחניות ואת הגשמיות, במקום להפריד את הזכר ואת הנקבה, וכל הפירוד שהם צריכים בעצם, שהרי אם לא נמצאים, אם אין הפירוד הזה, אז לא היינו שום דבר פה. היה צריך רקיעה, וצריך לבנה, נפרדת מן השמש, כדי שיוכל הזמן להיוולד. ששט, איזה חוצפה. בשער המלך, כן, אם מדברים על שער המלך, גם מרדכי נמצא בשער המלך, בין הפנימי לבין החיצון, וזה בנימין בעצם. גם בנימין,
הוא גם כן עומד במדרגה כזו שמחבר את עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שזה המלכות. המלכות היא תלויה בשער הזה. גם היום דוד המלך, החיים שאנחנו רוצים חיים, הוא מגשר בין החיים העניינים שבאמת אנחנו לא ראויים אליהם מצד עצמנו וגם מצוות שעשינו, אלא היות שיש כל כך בלבולים בשכל של האדם ודעות כוזבות כל כך, שבאמת מה לך ולחיים האלה? הרי אתה חי כל הזמן כבהמה, מה אתה מבקש את ה... אולי זה מתן, אם הוא רוצה. לא, דוד המלך הוא כאן מראה שער פתח שכן יש אפשרות. זה השתלמה של התיקון של עם ישראל. וזה אהבה שאינה תלויה בדבר, שאינה תלויה בכלום. צריכים להבין, יש פה כאן עניין חיבור בין הזמן לנצחיות. כדי לזכור את הנצחיות, האמת צריך להיות אברהם אבינו, צריך להיות יצחק, צריך להיות יעקב, צריך להיות משה, צריך להיות יוסף. דוד מן דכר שמר. מי יזכור אותו בכלל? מי זה הדוד הזה? זה אדומי זה, זה אדומי, זה... במה הוא עוסק? בחטא חמת נעימי. גם הלידה שלו, זה כדי להציל את המצב הזה, או יותר נכון, לתקן את המצב של המואבית. והוא דווקא, הוא שריבה, רות שדוד המלך שבן בן השני, הוא שריבה, ריבה, הוא הנקרא לשם רות, הוא המתקן את המלכות הזו. גם ארץ ישראל יש לה שער. יש לה שער. והשער הזה זה מואב. כאן נכנסו, אם בני ישראל לא נכנסו דרך עזה, דרך הכוונה האיז של סיני, כן? ומשם יותר קל להיכנס. לא. אלא זה כאן הכניסה, זה כמו כניסה לגן עדן, זה כמו כניסה אל הנצחיות. ודווקא יש פה, כאן מעבר בין הזמן דנו, העניין של הזמן, מה שאני רוצה עכשיו, התשוקה שלי עכשיו, לבני צריות. בנות לוט, הם גילו, גם מואב וגם המון, עשו לקחת את הירושה שלהם. הוא לא רוצה שניקח את האדמה שלהם. צריך להשאיר אותם, בגלל שיש להם תיקון. אל תיקחו. כי לבנות, ללוט כתוב שם, לבנות לוט נתתי. נתתי ללוט ובנותיו. אז אם כן, יש כאן, בזמן שנחרב העולם כולו, כמו שיהיה בסוף האלף השישי, הרי העולם שיט אלפי שנה ואחד חרוב, אז יש זמן של חרוב. אז החרוב הזה כבר קרה בסדום. באו המלאכים המשחיתים, כמו שיהיה לעתיד לבוא. אני לא יודע באיזו דרך, האם זה אותו דרך, ודאי שלא בדיוק, אבל יש כאן חד חרוב. ויש אחר כך המשך. וההמשך הוא, זה הבניין העולם מתחדש. אם אנחנו נתבונן במעשה הזה, הרי מה הם רצו? מה רצו? רצו, הכוונה להמשיך. להמשיך את הבריאה. וזה הסוד מואב, מאבא. בראשית זה מאבא. ראשית זה חוכמה. יש מצב של אבא, ואחר כך יש עניין של אימא. כאילו, זה שני שלבים. המציאות של הוולד נמצאת קודם כל בזרע, אצל האבא, אחר כך, אצל האימא, ואחר כך נולד. אבל באופן ישיר, אם היה באופן ישיר, אז אין, אז יש לנו ידיעה, הכוונה של השורש. אלא המעבר של אימא זה העיבור, וזה בעצם זה ההסתר. מאימא מתחיל הגבורה, מתחיל ההסתר. שלא, אנחנו לא רואים בעצם את המקור, את הסיבה. ובעצם האימא היא המסתירה. היא המסתירה בעצם את הסיבה. מה אנחנו רואים בעולם הזה? את החוקים של הטבע. אבל החוקים של הטבע האלה, הם מתפעלים מפעולה אחרת. יש החוק שעינינו הרואות, וזה הסיבות הקרובות. זה נקרא חיצון, חותם זה בעצם החיצון. אבל מה אתה רואה? אתה לא רואה את המלאכים הפועלים.
הרי בכל חוק יש שכל. בחוק, כל חוק שיהיה חוק משיכה או חוק מגנטי, כל חוק שיש בעולם, הרי הוא לא פועל ככה סתם, יש לו מטרה. מאיפה השכל שלו? איפה השכל של החוק? הרי זה לא דבר שפועל ומתפעל סיבו מסובב. וגם אם באמת, אם נאמר שהחוק בעצמו מתפעל מחוק אחר, יש גם כן טעם לזה שמתפעל ככה ולא אחרת. וזה בעצם מורה על העלם שיש לכל המדע, לכל העולם כולו. כי יודע דן המחשב בן האדם כי הם העוול. אתה רואה גוליאת, זה ירסק את דוד. אתה רואה את החומות, אז הכברו, אי אפשר להיכנס, יש חומות. בכללות הכברו אומר, אני ירסק את החומות שלכם. את מה שבטחת בו, כמו שעושה עכשיו עם המדע. כל מה שחשבתם, זה יכול לשמור, אין דבר כזה. הוא מקיים את מה שהוא רוצה. כלומר, כל ההתפעלות שלנו, זה מהידיעה שלנו, מהדעת התחתון, מהדעת שאנחנו רואים את הדברים. אבל אין לנו ידיעה בעצם מהשורש. מהו השכל? הרמב״ם כותב שהמלאכים הם השכליים. מה זה מלאכים? זה הרוחות, והם השכל. השכל של החוק. אז כל דבר שמתקיים, שיהיה אש או מים, מימן וחמצן וכו', הכוח הזה שמחבר, זה הכל זה, ודאי שהיה ברצון, אבל חכה במלאך. אבל בתוך המלאכים יש גם כן, ויבוא גם השטן ביניהם. והשטן הוא רוצה לעשות דין. הוא רוצה להפריד. זה המטרה שלו, כמו שיש מלאך שמחבר, ויש מלאך שמשפיע, שיהיה רוח, אז המלאכים בעצם פועלים ולא יודעים למה המטרה של כל זה. אבל הם פועלים, גיבורי כוח עושה דבר, הוא נעשה, ואפילו אין נשמע. יש נעשה, ודאי. אז דעת לאט רבותיי, אנחנו מגיעים למה שביקש אחת, שאלתי. החותם, דהיינו שמחבר בין האלוקות לבין המלאכים, זה מה שעוסקים היום. זה לא הפתקים, כן? זה הרבה יותר מזה. זה המעבר הזה, שאיך נחתם העולם. איך עכשיו העולם נחתם, באיזה צורה, איך יקבל את צורתו. גם שזה באמת זמן מסוים, אמנם, הרי הוא נובע מרצון שהוא עצום ואינסופי ותכליתי ושלם. ושנה הבאה, מי יודע, אם לעת כזאת הגענו. גם שנה הבאה, כן? אנחנו מאמינים שישבו כל יום ויבנה כל יום את המקדש. אבל מי יודע באמת, הנה, מי חשב כל מה שקורה עכשיו? שאנשים לא יבואו להתפלל לבית הכנסת. שנה שעברה, מי חשב את זה על זה בראש השנה וכיפור? אף אחד לא דיבר על זה. אולי יחיד הסגולה שיש להם רוח הקודש. אבל באמת, גם עכשיו, אז החותם שנחתם, זה המעבר. המעבר הזה, פלא פלאות, ראיתי במתי מדרשות בהיכלות רבתי, הוא כותב, אמר רבי נוחנן הקנה, מה שאל דוד המלך על החותם. ולמדתי אותה מרבי נחוניה בן הקנה, שאמר צור טק. למדנו את זה כבר את המדרש הזה, וממשיך שם עוד שמות, קנת, ערך, נזיר, שורטין, זה חותם גדול שנכתבו שם בארץ. אי אפשר לקרוא את זה, יכול להיות שזה שמות של מלאכים בזוהר גם. אבל הרמח"ל מסביר לנו בקלח, כשהסביר את העולם הנקודים, בין עולם הנקודים, שעד שלב מסוים היו שתי הנהגות כאחד. הנהגה האלוקית והנצחית של העולם, והנהגה של הצורה, של הזמן, של הגבול. ניתן דוגמה. יש שמש, אבל לפני השמש יש מושג של שמש בלי הכדור הזה של אש שנקרא שמש.
יש מים. לפני המים יש כוח אחד שהוא ממציא את המים. אבל לפני שהוא ממציא את המים, הוא נמצא מחשבה, כמו שאדם יכול גם לצייר, כמו אדריכל יכול לצייר בית או לא יודע, כל דבר. אז ככה הוא התעלה שם, הוא צייר את הכל. אבל הכל היה דבוק ואחד עם אלוקות. בעולם הנקודים הזה יש שבירה בין כלי לאור. הרמח"ל אומר, זה הסוד של הצורתק. דהיינו את הצורה. שעומדת להיוולד הצורה בעולם. זאת אומרת, הביטוי של המחשבה בצורה גשמית. אבל כאילו ראיתם כל תמונה. כשאתה נמצא בהר סיני, אז אסור לך לצייר כל תמונה. והעגל הזה, על העגל הזה, הוא יצא מאיזה תמונה. שם טו פני השור. כלומר, יש מדרגה אחת שהם לא הצליחו להישאר בה. הגשימו אותה וירדה לגשמיות. וזה העניין של השור, של העגל, שהוא האדמה, שהוא החורש, שהוא המוליד מהאפר, כמו שלמדנו, מהאדמה. וזה יוסף, בחורשו. אדם כמו יוסף, הוא יכול לטעות, זה כוכי ועצים מעדי, אני עשיתי לכם את כל זה. אני מלכים את מעלים בשדה, אני מלכים את הכלכלה. אני הכלכלי שלכם. אז זה עבודה זרה. זה ראש ממשלה, יכול להיות ראש ממשלה, או לא חשוב. והשור זה גם כן קרני ראם קרניו, הוא יכול לנגח, זה מלחמה. הכוחות האלה מורים על הנהגה של העוצמה בעולם הזה. וזה מה שיהיה בן אוסף. כשמה שנוסף, הוא יודע כאלוקים של החני. כאלוהים. באמת, גם דוד המלך ידעי למלחמה, ארדופו ואשיגם. הוא לא פחד מאף אחד. ארדופו ואשיגם. מי זה הגוליית הזה? זאת אומרת, הוא לא מתפעל מן המראה החיצוני, אלא מהכבוד של הקדוש ברוך הוא. האם יש כבוד של השם? זה החסיד. החסיד אין לו עניין. רק האם יש כבוד לעם ישראל, כמובן זה כמו הכבוד של השם, או כבוד שמיים, אז הוא פועל, והגשמיות היא לא מסתירה. אבל על הרוב, הדינה דמלכותא הדינה, פיקוח נפש, לא יכולים. אי אפשר, תרים את הידיים. בגלל שיש אסתר, אז באסתר, זה חבי רגע. החבי רגע זה בגלל האסתר. אבל כשיש גילוי, אין חבי רגע, שגם הרגע ההוא זה גילוי. כמו שהרמח"ל מסביר בקנת השם צבאות. שאין הסיתרא שולטת אפילו רגע אחד. ואגב, שאנחנו מדברים על הרגע הזה, גם דוד המלך דיבר על הרגע הזה. אבל בסוף הוא הפך את הרגע. הפך אותו מהעת צרה, זה רצה. זה עת רצון. אז זה אחרון, כמו בנימין. דוד הוא גם כן ילד אחרון, וגם בלי אמא. כביכול, האמא היא בהסתר. בלי אמא, ואז אבי, וגם בלי אבא, אבי ואמא עזבוני, אספני, ואז מתחבר אל השורש הזה. שכאן הוא עוקף את כל הבחינות של הזמן, כל העיתים. שכל העיתים כולם של הלבנה, שדיבר עליהם שלום המלך, את לחיות, את למות, את לקרוע, את לתפור, את וכולי, את זה ואת זה. אז יש את הרצון אחד, שהיא מחברת את כל 14 ואת כל 14, זה לעומת זה. אבל אצלו אין זה לעומת זה. זה כל זמן הוא נמצא בעת רצון. ואני תפילתי לך, אדוני, עת רצון. אבל כל 14, זה ההפך של 14. אם יש עת לחיות, עת ללדת, סליחה, אז יש עת למות. אם אין לידה, אז אין מיטה. אלא שדוד המלך הבין מה שהסביר לנו הארי והזוהר, שהמיטה היא שגרמה את החיים. זאת אומרת שהתוהו, שהרע, שהחושך, הוא המקור של האור.
קודם כל יש לי חושך, והקווים אלוקים היא אור. קודם כל יש לי חלל, ובחלל יש לי רשימו, ויש לי שורש לכל בענפים. זאת אומרת שאנחנו באים מכלום. אבל החלל הזה, בחלל הזה, שהוא בעצם הבטן של האמא, אז יכולה האמא לבנות כל מיני צרות. מה זה כל מיני צרות? כל מיני תכונות וכל מיני השפעות מן כל העולם החיצוני. לא רק ממוזיקה, שזה דבר טוב דווקא, אלא גם מהתאוות שלה וגם מהרצונות וגם מכל מה שסביב. אבל יש ליבי חלל בקרבי, יש באמת חלל, כמו החלל של הצמצום, כמו אותו חלל, ולא כמו חווה ש... שקניתי איש, כלומר זה שלי, הבן הזה אני עשיתי אותו, זה בשם מבשרי, עצם מעצמיי. לא, אלא כמו חנה, כמו שרה. חלל. מן השם שהלטיעו. הוא כולו נעשה, והצור תק הזה, כי אנחנו לא מתפעלים מהגנטיקה ומכל מיני תורות והסברים שמסברים טוב את הסיבות הקרובות של איך נעשה התינוק, או איך נעשה גם כן התינוק הזה שנקרא הזמן, אלא שיש הסיבות הנעלמות. ולכן באמת אצל שרה ואצל חנה ועוד, הם לא ראו, ויכול להיות גם בנות לוט וגם יעל, שכל זה לא ראו בזה כביכול, זה מה שהחיבור הזה שגרם להם, שנתן להם. יש אומרים שהתעברה יעל מסיסרא, וזה היה שורש לרבי עקיבא, כל הסוד של תורה שבעל פה. הכל פנים, יש דברים שהם נעלמים, כמו אצל תמר, וכמו אצל יעל, וכמו אצל בנות לוט, ובצדקות ובדרך הקדושה, אצל שרה אימנו, ועוד אצל חנה. וזה בדרך שכולם אומרים, זהו, אין מה לעשות. אין מה לעשות, לפי ההסתכלות שלנו, זה נכון. זה כמו אין מה לעשות, שאנחנו היינו בגלות ונשאר בגלות, ככה אמרו עלינו הגויים, שלעולם לא נצא משם. כמו שאמרו, לעולם לא נצא ממצרים. אבל מי מכניס למצרים? ומי מוציא ממצרים? אני הכנסתי אתכם, ואני הוציא אתכם. דוד המלך, הוא לא ראה בהלם, בהסתר. הוא לא ראה בהלם ובהסתר ביטול ההשגחה. כמו שאנחנו מבינים, אז תרצי פנים בהם ורם אחריתם, כלומר זה אנחנו מתים, גמרנו. לא, דווקא הוא ראה בהסתר את הצורטק הזה. את הלדה של הצורה. זה כמו הגרעין שנמצא בתוך האדמה. מתי מקבל צורה? בקיץ? בחורף? בלילה? אז בלילה הוא נבנה. בלילה הוא נעשה. ואתה קום בעוד לילה. וזה מה שלמדנו, תבוא בלט. גם אותה רות המואביה. בתור, בחצות הלילה. אז בחצות הלילה יש המעבר הזה של האינסוף, או הלמעלה מן הזמן אל הזמן. עכשיו זה בוקר, אבל איך התחיל בוקר? אז יש בוקר שבי ערב והי בוקר, כלומר בוקר שבחרי ערב. דנו מנגנון של השמש והריח. ועכשיו מתחיל 12 שעות השניות. אבל יש יום ויש בוקר שאינו שייך ללילה. אם באמת הבוקר שייך כהמשך של הלילה וירר הבוקר, אז העולם טוב עבור ואושב מתום. אז כמו אלה מלכים שמלכו בארץ אדום, לפני מלוך בלי ללך בישראל. כלומר, יש לי את האסתר, ואחר כך. ואצל אחיו, כן? ואצל עשיו, כן? ואצל עשיו, אחר כך, ואחריו יצא. כלומר, אין מלכות שזה נוגעת ושזה אפילו כלום נימה. צריך איתי כל המלכות של אדום, תסתיים אדום, ואחר כך יקום ישראל. זה כמו שכתוב, וחרב יצא אחי. זאת אומרת, צריך שתיגמר הלילה, והלילה, ביחס ליום, הכוונה זה החוקים של העולם הזה, דומה ללילה, שהוא החוקים של הטבע, שזה המודרניזם, שזה כל ההסתכלות וההתפתחות של בן אדם, איך רואים את העולם.
אז ממילא כל הזמן אתה נמצא כביכול בחושב, בציפייה למשהו, אבל סוף סוף אתה צריך למות, סוף אדם למות. אבל אין המשך. גם כי ירד בגץ המוות פריאו, כי תמד ידיד המלך, הוא היה בנקודה הזו שבעצם אין סוף. דוד מלך ישראל חי וקיים. זאת אומרת שאין סוף אל המלכות הזו. אם זה מלכות שנשענת על הכסף, על הזהב, על הכוח, אז יש לה את הזמן שלה. והשקר, כמה זה שיכולים לשקר, ויכולים לבנות, אז ככה שולטים. זאת אומרת, זה תלוי בחוקים המודרניים שאתה משתמש בהם. כלומר, כל היציאות, כל החדשות. ואתה שולט על החדשות. ואז אתה, אלה מלאכים אשר מלכו בארץ אדום. אבל הנה יש אחד שגם הוא אדומי, והוא דומה קצת להבדיל, כן? הכוונה רק בחיצוניות. כמו יוסף, כמו כזה. לא נראה להם, זה המלך של ישראל, גם שמואל, איפה המלך? אני לא רואה אותו. נהנה שמואל בגלל שאמר, אני רואה. הוא אמר בהתחלה שאני רואה, אני רואה. לשאול אמר לו, אני רואה. אז אני דרש אמר שנהנה בגלל שאמר, אני רואה. ששאול... אז בכל זאת, שמואל הוא שמואל, הוא נביא. אבל יש אלם. בכל זאת, גם הוא קשה לו לראות את המלך שעומד להמליך את השם בכל העולם כולו, להביא את הקדוש ברוך הוא לייסד את הבית על התהום, לשלוט על כל התהום הרבה. באמת, אחת שאלתי את השם, זה דוד המלך, מה הוא ביקש? את המעבה, את החותם הזה. את החותם הזה של היום, הוא ביקש אותו. הוא מבקש את המעבר, לפני שהוא למלאכים, תעבוד אליך נשמות. הרי המלכות הזאת, יש לה בנים יותר קרובים ממלאכים. אמרנו שני ענפים, שלושה ענפים למלכות. ענף אחד שנקרא נשמות, עולם הבריאה, מלאכים, זה נשמה וזה רוח, ויש הנפשות, בורא נפשות רבות, המים האלה, וכל הגשמיות, זה גם כן מהמלכות. מבחינה מסוימת, כן, היא צריכה לשכון באחד ולהוציא את המדרגה של, שכנגד הגשמיות. אבל בכיפור, בזאת יבוא אהרון. אנחנו מתחברים לזאת הזאת, מי זאת עולה מן המדבר, למלכות הזאת שעלתה אל הקדושה, יצא מהבריאה, מהנפרד, ומתחברת אל הקודש קודשים, כמו בכיפור. אבל זה לא מספיק, לחיות אז אתה, אסור לך לאכול, אסור לך לשתות, אסור לך, מותר לך לצאת רק את הזיות של אדם כדי לחבר את, את הכוח הגשמי. אבל יש פרוחת. הרמח"ל כותב שהפרוחת הזו זה המעבר, זה המחיצה בין האלוקות לבין הבריאה. זה המחיצה הזו. ואנחנו נשארים פה. רק אחד, בעשן שמביא את הכהן גדול, לפני ולפנים. אבל הנה אנחנו היום לא כהן גדול, אבל נכנסים לבחינה הזו בזכות הסוכה, בצילה דמיימנותה, אז נמצאים תחת הכנפי השכינה הזו. וזה כפשוטו. מה זה תחת הכנפי השכינה? בחיבור ראשון עם השכינה. לפני שהשכינה מעבירה את הגזר דין של המלך, כן? לגיבורי כוח, יש לבעלה מגיבורי כוח. זה הנשמות שמעלתם בנימתן למקום. ואז היות שאנחנו עכשיו מראים שאנחנו עובדים את השם באכילה, בשתייה, בשינה, שבעצם אנחנו אוכלים ושותים כל השנה. אבל הנה, אכילה היא סוג אחד של מצווה. כמובן עם הכוונה האמיתית, כן? והשתייה היא סוג אחד של מצווה. וזה לא, זה לא בשביל להתקיים. למה אם אתה אומר,
כמו בעלי מוסה, אני לא חז שלום מזלזל בזה, זה מדרגה גדולה, אבל זה לא הכוונה של הקדוש, כמו שאמרנו. אלא הוא אוכל טוב, מה שטוב בשבילו, והוא שותה מה שטוב בשבילו, והוא יושן, מה שטוב בשבילו. אלא שיודע שגם בתוך השינה, אז חצות לילה אקום כדי להראות באמת שהשינה היא לא מתגברת עליי. והאכילה לא מתגברת עליי. שגם עם מלאכים בתוך הסעודה לא אבוש. בדבר בגבותיך. בתוך הסעודה כשמדברים כל אחד על העניינים שלו. אז הוא יודע לחבר את הזמן, את המאורעות של הזמן, או יותר נכון את המלאכים, מה שמלאכים כביכול מוציאים. למה מי שמוריד את הצורה הגשמית זה לא נשמה, זה המלאכים, הם מורידים את הצורה הגשמית, והם הממשיכים את הרצון שהוא אמר ויהי, הוא ציווה יעמוד, זה על ידי גיבורי כוח. זה הגיבורי כוח עושה, הם שמוציאים את זה לביטוי. אבל לפני המלאכים יש החותם הזה. אחת שאלתי את השם, מה ביקש דוד המלך? הוא ביקש את הממשק הזה. מה זה ממשק? ממשק זה אינטרפייס, המעבר. המעבר בין קוד למשהו שהוא רק קוד, ואתה מעביר אותו לצורה, לצבע. הרי אף אחד לא יודע איך מהגרעין הזה יוצא את הצבע של התפוע, ירוק, אדום וכו'. זה הטבע. אומרים, זה הטבע. זה לא נכון, זה לא הטבע. זה הכוח הזה שהוא השכל ששולט על אותו גרעין, או ששולט על אותו צומח, או ששולט על אותו דומם, או אותו חי. והוא הגורם את הצורה. הכוח הזה הממציא את הצורה, באמת שמטה את כל העולם כולו, שהרי אתה מאמין בעצם מהסיבה, ואריסטוט הראשון, שהוא אמר שהצורה היא לפני החומר. יש צורה, אחר כך חומר. זה לא מה שאתם חושבים, את יש חומר ואתה בונה צורה. תנו, יש לי חתיכת עץ ואני בונה שולחן או כיסא. לא, בגלל שיש צורה לפני כן, הצורה היא קדימה. והחומר הוא נמשך אחר כך. וזה בעצם כל המדע, הוא הלך אחרי זה. זאת אומרת שיש לי דברים בעולם שקורים, אבל הכוח של המגנט זה לא כוח של הבדיל או של האופרת או של המים. יש לו תכונה משלו. מאיפה באה התכונה הזאת? זה לא החומר שגרם אותה, אלא בגלל שיש תכונה כזו ומתבטאת ומולידה ומוצירה את החומר. זה נכון. ויוצרת את החומר הזה. גם הרמח"ל כותב את זה פחות או יותר בקלח על העניין שלה, שהמלכות היא הגורמת את הצורה אצל הנביא. כשהנביא רואה כיכר, כיכר של כסף, או מנורה, או סיר נפוח, או עץ שקד, הוא לא ראה עץ. הוא ראה כוח שממציא את העץ בעולם. העץ שקד. וגם אדם שחולם, הוא יש לו קשר עם הצורות, לא קשר עם החומר. והדמיון שלנו הוא קשור לזה, כמו הנביא. נחזור לדוד המלך. דוד המלך הוא בעצם ההתתאה, האחרונה של השם. אחת שאלתי. הוא הופך את המלכות לכתר, לשורש. על הרוב, המלכות הזו, היות שגורמת, היא מוציאה, מוציאה את המלאכים, מוציאה את הכוחות הנשמות וכו', אז היא גורמת למה? גורמת בעצם לתעתועים, להסתר. ואז אנשים עובדים את המלאכים, עובדים את הצורות. והוא אומר, לא ראיתם כל תמונה, לא ראיתם שום דבר. והגם שנולד תמונות אצלם. וטעו בעניין הזה של השור. אבל בכל זאת, בא ציווי. ובא ציווי,
מכלליו אתה שומע הן, כלומר שיש אפשרות כזו. איך להיות עם השם ולא להיות בתעתועים של הזמן, בתעתועים של החומר, ולהיות מחור אל החומר הזה. ויודע תעלומות, באמת מי הוא החופשי מכל התעתועים האלה. זה לא אומר שלא קיים, לא קיים החוקים האלה. רק צריך לדעת שיש למעלה מן החוקים האלה, והם הפועלים האמיתיים, ויכולים להוסיף ולגרוע. והכוחות האלה הם באים מאחת, מהחותם הזה. והיום נעשה החותם, כלומר כל המציאות נגזרת לפי המעבר הזה בין הרצון שמתלבש במלכות הזאת, שכחו, הרי מה הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא? שכל מה שברא, הוא ברא לכבודו. שכל מה שנמצא בעולם כדי לגלות את הכבוד שלו, כדי לגלות את הייחוד שלו. אז כל מה שנמצא לשמי, בראתי, ביצרתי, עשיתי, הכל נברא בשבילי, כדי לגלות שאני אדון על הכל. אלא שאם יש הסתר ואנשים לא מתעוררים אל הייחוד, אז כל אדם הזה ייצור לו איזה חוק ואיזה איזה חוק ומשפט, כן? איך הדברים הולכים ואיך מרוויחים ואיך מרמים ואיך וכו'. ואם כן, דוד המלך, שום דבר בעולם, תראו לעצמכם, איזה לא רק אמונה, צריך ידיעה עצומה בכל רגע, שהוא לא משתבש שנייה אחת. מי הפועל? כי אתה רצית. אבל בכל שלב, בכל מצב, וגם במצב הכי אסתר שיכול להיות. וקצת מדוד המלך, זה מה שעשתה יעל, זה מה שעשו בנות לוט, זה מה שעשתה תמר. שזה הפרץ, שזה הפרצה, יש פרצה שמוציא את האדם מגן עדן אל התו, אל הגהינם, ויש פרצה אחרת שמרימה את האדם ממצרים, מן הגלות, מן החושך, מן הלילה החשוכה אל האור של היום. המעבר הזה בעצם זה ההפך של הנחש. אם הנחש הוא מראה לנו שהכל תלוי בחושים שלך, ברצונות שלך, וייתם כאלוהים. ואם תדע טוב מאוד איך הולך הדברים, אז אתה לא צריך לחכות לגשם. תביא מטוס ותביא זרעים ויהיה גשם. אתה יודע את הפטנט, איך זה הולך סיבה מסובב. לא צריך להתפלל שום דבר. אז הוא מראה לך בעצם רק להעלים את כאילו החותם, הוא משמש, הוא מראה לך שהעולם מתנהג על פי מלאכים. מי שקרא קצת הלכות עבודה זרה אצל הרמב״ם, הוא מביא מה שאני אומר כאן, הוא שואל הרמב״ם איך הגיעו הראשונים לעבודה זרה. הנה האדם הראשון, הוא ברא אותו. אז הוא אומר, אמרו, באמת אי אפשר להגיע אל הקדוש ברוך הוא, זה קשה מאוד. אז יש אמצעים, יש צורות, ויש כוח ששולט ב-15 בחודש, ויש בלבנה כשהיא בתחילתה, ויש כשהיא מלאה. ושם, בחודש כזה, בחודש הרביעי וחמישי, אז אתה יכול לשלוט על הכסף, אתה יכול לשלוט על האהבה, אתה יכול לשלוט, וזה לפי החודשים. ככה. ואז הכדור הזה הוא תחת ההשפעה. אז התחילו לעבוד את המזלות. אבל המזלות בעצמם, יש מלאכים מבונים עליהם. עד שיעזבו ונשארו רק כי בהתחלה. האמינו באמצעי, רק שזה רק אמצעי. יש הכדור ברוך הוא, אבל אחר כך התרחקו. גם עכשיו אדם יכול גם כן לחשוב שזה תלוי במלאכים. אני מדבר כאן בדקות של אלה שעכשיו המלאכים, ועכשיו המטעסיה תיתן להם. אבל בשלב מסוים ייקחו. בשלב מסוים הם צריכים לקיים את הרצון שלו. גיבורי כוח עושה דברו.
אלא שאנחנו לא תלויים במלאכים. אם חנה הייתה תלויה בחוקים של הזמן, או אפילו אמא של דוד, אם הייתה תולה את עצמה בה, אלא עשה את הכל באלם. כמו בנות לוט, כמו יעל, שהכל היה בתחבולה גדולה. ובאמת כאן יש, כדי שמלכות השם תתגלה על העולם, צריך את הפרץ הזה, צריך את הבועז הזה, צריך את דוד המלך הזה. למה פרצת? שהוא בעצם מורה, הוא יוצא הראשון. שכאן זה לא רק עניין של עזות, דקדושה וכו', אלא זה מורה כביכול שלא לתת, לא להראות שהיום נמשך בלילה. שהיום זה המשך של 12, זה השעון שעבר עכשיו. לא, אני אקום. אני אעיר השחר. העבודה שלי, התפילה שלי, תאיר את השחר. האמונה שלי, תגלה את החוכמה של המדע. תראה שהמדע הוא מתפעל, שהמדע מתפעל מחוכמת האמת, מחוכמת הקבלה, שיש השורשים האמיתיים, שזה השמות, וזה הספירות, וזה הפרצופים, וזה העולם, איך שתיארו אותם. רבי שיום ברוךי ורבנו ארי וכל המקובלים, וההמשכה הזו, שאם אתה תסתכל על פה, אבל אם אני אבוא ואגיד לך, תשמע, זה נמשך מפה, זה רק כלי. הכלי הזה הוא כלי של אור, והאור הזה הוא אור של הכלי הזה. זה בדיוק האישה והאיש, הנוגבה, הכלי והאור. קחי אורך מאורו. זאת אומרת ש... אם באמת שני מאורות הגדולים, עכשיו, זה לא, זה מאור, מאור אחד מקבל מן האור העדון. צריך שהמדע יקבל מן האור, אבל רק על ידי החותם. סיימנו, זה מה שאומר הרמח"ל, שיש שלוש ידיעות, כך שאני מבין מה זה שלוש ידיעות. יש הידיעה של הנהגת העולם על פי התורה, כך הוא כותב, וזה באמת השם ההוויה ברוך הוא. ויש ההבל, דהיינו הכלים שהקדוש ברא, וזה חוקי הטבע, כי יודענו משהו בני אדם, כי מה ההבל, זה מה ההסתכלות שלנו, שהעולם הזה דומה ללילה, וזה בעצם זה לילה. אתה מבין את החושב, את האור ביחס לחושב, את החושב ביחס לאור. אבל זה חוקי, אז מכן, יש לי שני דברים. לא, יש לי את החלק הזה של החותם. אז אדוני הוא האלוהים. כלומר, כאן יש שלושה דברים שהם בעצם אחד. יש המחשבה הזו העליונה, ויש מה שמתקבל, אבל צריך העלם, ויש האמצעית הזו. והאמצעית הזו זה המפתח, זה החותם. המעבר בעצם בין הנצחיות לזמן. חצות זה לא מעבר בין לילה ללילה, זה מעבר של האין סוף אל הזמן. למה? אם אתה יושן, אז בעצם זה המשך אחד, והבוקר זה, הנה התעוררת. זה בוקר, התעוררת. זה המשך של הלילה, זה לילה, אבל באמת, אם יש נקודה אחת, שבאמת, לא שהמתעורר, אותו הסרבי בינה. הסרבי זה בחצות. התרנגול הזה, הגבריאל הזה, המלאך. אז יש המלאך הזה של הגבורה. והוא עומד כביכול להפיל את העולם כולו, להחליב את העולם. זה הוא שהחליב את סדום ועמורה. אבל מה הוא מחריב באמת? הוא מחריב את השטויות של העולם. הוא מחריב את מה שבנו מן החושך שלהם. העם אשר הלכו בחושך. ואז יש אותו המעבר הזה, וזה החצות. זה החצות של רות, זה החצות של, של, של,
של בנות לוט, זה החצות שבאמת, שכבר לא חושבים העניין של כאילו המשך של משהו. אם אני חושב עכשיו, יש לי את זה ואני רוצה את ההמשך, אני רוצה להיות עשיר, אני רוצה לנוח, אני רוצה. אז אתה ממשיך, אתה נגרע אחרי משהו. ואז יש לך סיבה מסובב של ההסתכלות שלך והתיבה שלך. אז גוליית יש, אז תתחבא, אין לך מה לעשות. אבל אם באמת העתים, הזמנים, המדרגות, הם לא חותמים אותך, סותמים, מבחינת סותמים אותך, אלא עד רבה, יש לך אפשרות לגלות את האינסוף בזמן. לגלות את הכמרו במלחמה. יש לך אפשרות לגלות את הכמרו, הנותן לסבינה, לפני שיקום על הסרבי הזה, אתה קם לפנה, בגלל של הסבינה רק אחרי חצות. כלומר, אחרי נקודה חצות, אבל אתה נמצא לפני כן. ואתה מקדים אותו. זה בדיוק כמו שחנה מקדימה את הבן שלה, מקדימה את הבעל שלה. זה כמו שרה, אותו דבר. צחוק עשה לילוקים. ואדוני פקד את שרה. זה לא אברהם, זה שום דבר. ודאי שהסיבה קרובה זה, אבל הרצון שלו, זה תלוי ברצונו, אז מה אנחנו יכולים לעשות? זהו, זה הרצון שלו. ועצת השם היא תקום. והקרוב הוא רוצה שנה הבאה, שנה חדשה, שנה שיתגלה יותר מלכות, אבל במי תלוי? האם נשמות של ישראל הם כביכול שעומדים במעבר הזה או לא? זה המלאכים שעומדים במעבר הזה, ואז הנה של זמן לתקן על ידי העונשים, או על ידי איסורים, או על ידי כל מיני דברים, או על ידי הטבע, שהרי המלאכים האלה הם קשורים לטבע. לדענו באופן טבעי, עד שיפול הסימון. אבל נשמות שהם באמת למעלה מן הזמן. אז דוד המלך באמת מה שהוא עשה, כמו ששלום המלך, זה מה שצריך לעשות לעתיד לבוא. לבסוף, אחרי שיתברר כל העולם, כל החומר, ואז נרים את הידיים ונבקש. דוד המלך הקדים את כל זה. הקדמה הזו, זה גם הגירות של רות המואביה, שבאה ומתחברת עמך עמי, שמראה כביכול שכל, כמו שאומר הרמח"ל בפירוש שלו, שרות מורה על הסטטוס של המצב של אומות העולם, גרים, גרורים, כשיבוא המשיח. כלומר, כל המצב של אומות העולם יהיו בעינת גרים, גרורים. לפני כן אין משיח. העניין הזה של גרים גרורים, רות מבררת אותו, מקלט אותו, והיא מראה בעצם את המעבר הזה של העולם, בין הזמן, בין השליטה של החומר, לבין השליטה הזו של האינסוף, בין השליטה הזו של האינסוף, שבתוך הזמן, שהאינסוף, ולכן, עוד פעם, היום הוא לא המשך של לילה, וגם מצרים, יציאת מצרים, הכוונה בנעדה, היציאה של מצרים והגאולה של מצרים, היא לא באה אחרי גלות, אלא הגאולה, בלי הקשר לדואליות הזאת, בלי הקשר אל החושך, בלי הקשר אל המצרים. ועם ישראל, זה לא בגלל שיש גויים, יש ישראל. לא, יש מציאות כזו. ישראל זה המצב האידיאלי, זה מצב בטרם לצורכי דעתיך, שלפני הלידה, ואתה נמצא איתי, ואני נמצא איתך כבר בשורש. זה המושג של ישראל. אבל יש מושג של ישראל, וחרב יצא אחיו, ואחיו בעקבות עשיו, והוא נולד מעקבות עשיו, וצריך לחכות לעשיו, והכרה על ידי עשיו. כאילו הלילה ואחר כך בא היום, אלה מלאכים כאשר הלכו. זה המצב בעצם של הגלות, ומה שחיינו. אבל דוד המלך הוא מפסיק את כל זה, זהו. עד כאן, זה מה שהיה. עם דוד המלך זה תורה חדשה. והתורה החדשה הזו מראה בעצם, זה לא שהאור ניכר מתוך החושך, אלא האור הוא נמשך ממנו, נמשך מן האינסוף ברוך הוא. אלא שמתגלה במקום שנקרא חושך, מתגלה כאן, אבל הוא נמצא. אין גוף
ואחר כך נשמה. לא, הנשמה נמצאת, ובגלל הנשמה הזאת צריך לעשות גוף כזה. הכלי הוא לא זה שקורא לנשמה, זה הנשמה שהיא קוראת אל הגוף. האור הקדים לכלי, אבל בזמן הכלי התגלה לפני האור. עשיו מתגלה לפני ישראל. דוד המלך אומר, זהו, גמרנו עם האדום הזה. ההתחלה האמיתית זה לא התחלה, זה אינסוף ברוך הוא. ואנחנו נמשכים לפי הגזרת הרצון הזה. ברוך לעולם, אמן ואמן. ברוך. נתחיל תהילים.